תסתכלו חבר'ה, כן זה אח שלי ברקע. קניתי פטל ומנגו. תסתכלו. חבר'ה, תסתכלו איך זה נראה. תסתכלו איך זה נראה. מה אתה נוגע? את שלך אתם הפעלתי. חבר'ה, תסתכלו אותי אוכל. וואי וואי וואי. תסתכל עליי. הסתרת את כל הדבר עם היד. בסדר. נו, אמא, תצלמי אותי מהטלפון שלי. וואו. וואו, אתה חתיכות פרי בפנים, אימא'לה. כן. זה גם גזך, חתיכות פרי. תם ואני פעם משתף.